הנה, עולה. עולה, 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 עולה. תמשיך עם הכננת. תמשיך עם הכננת, עלית, השתחררת. עם הכננת. רגע. אתה לא מאופס. תן גז עכשיו, במקביל. מלא בוץ פה. אני גם זוכר משבוע שעבר. זה חליק האמת, אחי? אולי ככה בוץ פעם שעברה. יש יותר רק. פוצץ איזה צינור, אני לא יודע מה יתפוצץ פה. איפה אני עולה? אתה עולה ככה, ישר. אתה עולה בלי בעיה. מאחריו? אתה עולה בקטנים. אני פעם שעברה עליתי מפה. בגלל הבוץ, זרק אותי. אבל אני תעלה ככה, רוני. על הכיסא.